זה תענוג. אה, שימי. אה, ציון. מה קורה? מה איתך? סבבה. וואי. מה וואי? לא יוצא לי האצבע. וואלה. באמא שלי. אתה מושך חזק? לא, אני מושך חלש. אז תמשוך חזק, רק חזק. זה מה שאני עושה. אוח! רוצה שאני אעזור לך? כן. וואלה, נתפס חזק בוואקום. מה אני אעשה? מאיפה שאני יודע? אני מתחתן עוד שבוע, ומה יהיה? אל תדאג, שימי, אל תדאג. עד החתונה זה יעבור. איך יעבור, ציון? איך? אולי... אם נכניס לחץ בצד הזה של האף, זה ידחוף החוצה את האצבע מהצד הזה של האף. וואלה. זהו, שימי, זה בפנים. איזה לחץ נשים פה? לא כתוב. כתוב רק גלגלים. שים. אני שם 30. זה באחוזים? אחוזים של מה? לא יודע. גם לא יודע. אז שים יותר. שים 50, שיהיה 50-50. טוב. אני לוחץ. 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 שימי! אפשר חתימה? מלא בלי כוכב וקר בחדר חולה עליך, אני אוהב יותר את אביבה באופן הקירון, נכון של צלביות תענוג, יאללה, איזה יופי מה יש לך בעיניים? אוי, אולי זה דלה, יש לך נפיחות